לאוויר? לשמיים. פה זה השמיים? כן, כן, פה זה השמיים. אבל לפני שאני משכן אותך בחדר שסידרנו... מה, אני מת? מה, אני מת? כן, כן, בוודאי שאתה מת. אבל לפני שאני משכן אותך בחדר שסידרנו לך, אני רוצה לעבור איתך על כמה פרטים. אתה זוכר מה קרה? לא זוכר. מרדף משטרתי, איך אתה לא זוכר? עכשיו אני זוכר. יפה מאוד. השתתפת במרדף, ואתה זוכר מה קרה בהשתתפות הזאת? ירו בי. נכון מאוד. והפכת לגיבור, הצלת הרבה אנשים. ומה עוד? היה הספד. נכון, היה הספד, אבל לפני שאנחנו מגיעים לספד אני רוצה כמה עניינים. קודם כל היית במרכז העניינים, ואם חשבת שפיטרו אותך, לא פיטרו אותך. לא פתאום. אתה היית במרכז העניינים, באמת אני אומר לך, אני ראיתי אפילו את זה. אז עכשיו ככה, אתה יודע שהצלת הרבה אנשים, נכון? נכון, 300-400 איש. נכון. ומה אתה חושב על הלוויה שסידרנו לך? מצא חן בעיניך? מצא חן בעיניי. יפה מאוד. ואתה זוכר דבר חזק, מריו! ואתה זוכר שירד גשם? השמיים בחרו. נכון, כי סילמנו לך את זה. איזה כיף. הלוואי לכולנו הייתה לוויה כזאת. מה חשבת על הלוויה שסידרנו לך? טוב מאוד. טוב מאוד. ואתה זוכר מי בא? הרב הראשי. ומי עוד? המפכ"ל דודו אלי. נכון מאוד. ראית כמה הם בחרו? לא ראיתי. רק בשביל זה, נכון שראית. רק בשביל זה היה שווה לחיות. אז עכשיו אני רוצה לעבור איתך על כמה פרטים. כמה אתה מרוצה מ-1 עד 10 מהלוויה שסידרנו לך? 10. יפה מאוד. ומהמוות המושקע? טוב מאוד. כל הכבוד לך. 10 מתוך 10. הקליינט מרוצה מאוד. עכשיו ברשותך, יש לך איזו בקשה מיוחדת, או לפני, כי אני הולך עכשיו לחפש את המפתחות שלך ולראות אם כבר סידרו לך את החדר. לא היה לי בקשה. יופי. אז תחכה לי פה, תכף אני חוזר. הרב, יש לך טלפון. הלו, שעות אני מחפשת אותך, הרגת אותי, איפה אתה? בבית קברות. בבית קברות? מי מת? אני מת. די, נו, די כבר עם השטויות האלה. תגיד לי את האמת. אני מת. מה, אתה מת? כן, אני מת. מתי הלוויה? היום 2:30. זה היה כבר! למה לא הזמנת אותי? לא רצית שאני אבוא? אני לא רוצה שתבואי. למה? קחי את המוות. טוב, עכשיו? אנחנו סידרנו לך חדר. מי דיברת? דבר חזק! סיוון. לא נסוג לנו שיש לך חברה. אתה רוצה שנסדר לך חדר לידה? לא. יופי. אז מה היית רוצה שיהיה רשום מעל המשקוף של החדר שלך? איך היית רוצה שיזכרו אותך? יואב אקרם שוטר טוב לב ואמיץ. יואב אקרם, שוטר טוב ואמיץ.